שפכו את דמנו כמו מים, נשאר רק להרים את העיניים לשמיים. היהדות כבר איבדה את השפיות, כבר אי אפשר להתעלם מהגלות. אנחנו נואשים לדפוק על כל מיני דלתות, והנפש מבפנים באפיסת כוחות. מנסים לדחוף לנו כל מיני פתרונות שדוחפים אותנו עוד יותר לשעות תחתיות. אנחנו העם הנבחר של השם יתברך, ורבי נחמן הוא נשמת משה, משיח. רק רבי נחמן יכול לעזור שבמצב כזה אני אשמור על השפיות. רק רבי נחמן יכול לתקן את כל מה שסרטו אותי עוד מהילדות. רק רבי נחמן מבין בתיק שלי לטפל בהכל בשלמות. רק רבי נחמן יכול להאיר בי אור של גאולה גם בתוך הגלות. כולם מחכים לבית המקדש,